הרדוף נמצא אי שם בגולן. שלום שלום. שלום שלום, איזה כיף. מאוד מתרגש לשדר ביחד איתך היום פה בערב. הדבר הראשון שאני עושה, אמיר, תמיד בשידורים, זה הופך את השידור לפאבליק, כדי שכמה שיותר אנשים יוכלו לעשות כמה שיותר שרים ושיתופים, כי כמו שאתה יודע, ככה מגיעים להרבה אנשים וככה יוצרים אפקט. ואני ואתה היום הולכים לדבר על עצמאות, ואנחנו הולכים לדבר על אחדות, ואנחנו הולכים לעשות פה דברים מאוד מאוד מעניינים וכיפים. ואני עושה את ה-share to page ו-share to groups, וכולם ככה יוכלו ליהנות עכשיו מהשידור הזה. ולהגיד לך ולצופים שלנו שלאט לאט עולים לשידור, שעה כזאת טיפה לא קונבנציונלית, 17:00, אבל רוב האנשים רואים את זה אחר כך, כבר יש איתנו יותר ויותר אנשים, והולך להיות פה ערך אדיר. אני אומר לכם, אני בדרך כלל לא מבטיח, אני בדרך כלל נותן לאנשים לחוות ולראות, אבל היות ואני מכיר אותך טוב, אני יודע שאנחנו הולכים לתת פה ערך אדיר, ואני שמח ואומר תודה לכל מי שכבר נמצא איתנו כאן עכשיו. למי שלא מכיר את אמיר, ויכול להיות שיש איזה 2-3 פה, לא הרבה, אז מעל הכל אני אגיד את הדבר הבא. אמיר הוא חבר, ואנחנו מכירים הרבה שנים, והייתה לנו אפילו תקופה מאסטר מיינד, רן שטרן, אמיר ואני, וככה התחברנו יותר ויותר. אמיר הוא מנכ"ל הרדוף ליווי עסקי, הוא אחד היועצים העסקיים המובילים בישראל לעסקים קטנים, מעל 20 שנים של ניסיון בעולם העסקי, לא מעט מהמנטורים העסקיים בישראל, כל הגדולים שאתם מכירים הם תלמידים של אמיר. הוא מפעיל היום מועדון שנקרא Business App, מועדון מנויים שמטרתו ליווי עסקים להצלחה גדולה. המוטו של אמיר הוא להסתכל רחוק ולתמיד, ואמיר עבד איתי אפילו על פרויקט שנקרא Walk Your Path, וזו הייתה בשבילי חוויה יוצאת דופן, ואני מאחל לכל אחד לחוות את אמיר כמו שאתם תחוו עכשיו. ותודה שאתה פה, אמיר. תודה, תודה. צבת לי רף גבוה, אני צריך עכשיו לעמוד בציפיות. אתה יודע לעשות את זה מאוד מאוד טוב. השאלה הראשונה שלי עליך, אמיר, זה מה זה בשבילך עצמאות? אוקיי, אז קודם כל, שוב תודה להזמנה, וזה פשוט כיף לראות את הדברים שאתה עושה, ואנשים שאתה מזמין, וזה לדעתי הזדמנות מאוד מאוד גדולה לאנשים ככה לקבל ככה ראייה שונה ומגוונת. נגיד ככה, מה שאני רואה בתור עצמאות, זה איזושהי מין הבנה לדעתי שהיא מאוד מאוד בסיסית, שזה בידיים שלנו ליצור את התוצאות שאנחנו רוצים. זה איך שאני מסתכל על עצמאות, ויש אנשים בעולם, גם בארץ, אבל בארץ מעט לדעתי, בעולם באופן כללי יש הרבה אנשים שאובייקטיבית אין להם עצמאות. זאת אומרת, זה לא בידיים שלהם, וזה לא מובן מאליו בכלל. זאת אומרת, לפעמים זה, אני יכול להסתכל על זה משני כיוונים, אני יכול להסתכל על זה מהכיוון נקרא לזה פיזי, כלכלי, המקום של ההתקיימות שאנשים באמת נלחמים על הקיום שלהם, אין להם את העצמאות הזאת, הם יכולים לחלום חלומות, אבל פרקטית, מעשית, אין להם את היכולת ואת התנאים לעשות את זה, ובמובן הזה אנחנו ברי מזל, ואני יכול להגיד שגם מחשבתית יש אנשים שאין להם את העצמאות, זאת אומרת, כל החיים הם קיבלו משהו ככה, הזרקה לבריד של הם לא מסוגלים והם לא יכולים, ויש כאלה שזה פשוט עניין של מזל, לפגוש את האנשים הנכונים ולעשות לרענות חדשים, יש כאלה שזה בעצם מובנה מלכתחיל, אז אני רואה עצמאות באמת כהבנה מאוד מאוד בסיסית, שקודם כל בידיים שלנו ליצור את הדברים שאנחנו רוצים, ואני חושב שגם מי שעצמאי,
מה שנקרא, אנחנו העצמאים, או עסקים הקטנים, הרבה אנשים קוראים לעצמם עצמאים, הם הרבה פעמים לא חיים בתפיסה של עצמאות. הם אומרים, אני אשיג מה שאני חושב שאפשרי, ולא מה שאני באמת רוצה, ויש הבדל מאוד גדול. אז בעיניי עצמאות זה הבנה שיש לנו, בידיים שלנו, ליצור את התוצאות שאנחנו רוצים, ומי שבאמת חושב ככה בעיניים שלי, ומי שמרגיש שיש לו את אותה עצמאות, הדעה שלי זה לשבת ולכתוב מה היא רוצה, לתכנן רחוק קדימה. הרבה פעמים אני ממליץ לאנשים להסתכל 5 שנים קדימה, 10 שנים קדימה, כי זה תרגיל שמנתק אותנו מהכאן ועכשיו, ואז אנחנו באמת יכולים להגיד מה אנחנו רוצים, ואז אפשר לגזור אחור ולשאול מה צריך לקרות בדרך, איזה ידע חסר לי, מי האנשים שאני צריך להכיר, מה הפעולות שאני צריך לעשות, ואז העניין של להתמיד, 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 עד שזה שם, עד שאנחנו רואים את מה שאנחנו באמת רוצים, ובעיניי ההבנה שהתהליך הזה הוא בהישג יד, זאת עצמאות, זאת כבר עצמאות, ההבנה שזה התהליך, זה לא איזושהי נקודה שכבר הגענו אליה, זה פשוט משהו שיש לנו מבנה, ובאמת אני חושב שאנחנו יכולים להיות מוקרי תודה על זה שיש לנו את ההזדמנות הזאת, כי לא לכל אחד יש. נכון. ועכשיו העצמאים נכנסים לאתגר, נכנסים לסוג של משבר כתוצאה מהקורונה, והם שואלים את עצמם מה אנחנו יכולים לעשות, והתחלת לתת מה שנקרא עקרונות חשובים להצלחה, רשמתי את הראשון, לכתוב מה אני רוצה, להכין תוכנית עם מבנה דרך, ובאמת התשוקה שלך זה לגרום לעסקים להצליח. איזה עקרונות חשובים אתה מלמד בעלי עסקים ועצמאים, כדי שבאמת הם יהיו על הדרך להצלחה? אז אני מפריד, נגיד ככה, אני מפריד בין התמונה הגדולה שמה צריך ללמוד לעשות, והנקודה הנוכחית שאנחנו נמצאים בה, שזה היא באמת נקודת משבר להרבה אנשים, להרבה עסקים, אי אפשר להתעלם מזה, אי אפשר להתעלם מזה. אבל אני חושב שזה חשוב באמת להבין את התמונה הגדולה, וזה גם חשוב להבין איך התמונה הגדולה הזאת משתלבת עם מצב של משבר, או מה שנראה כמו משבר. הצורה שאני רואה, אני חושב שנגיד 4 יסודות, באמת של מי שרוצה להגיע, עכשיו אני מדבר ספציפית על עסקים, אני חושב שניתן להכיל את זה על הרבה הרבה תחומים בחיים, ללא ספק. אם מישהו רוצה להיות כדורסלן מצליח, או זמר מצליח, אני חושב ש אפשר לסגל את אותה הסתכלות. אני, היומיום שלי זה לעזור לאנשים שהם בצד העסקי, שהם רוצים להשיג לקוחות, שישלמו להם כסף עבור את זה שהוא מוצר או שירות הרבה פעמים. השלב הראשון המאוד מאוד קריטי שצריכים לעבור אותו, זה לדעת שיש לך משהו ביד שעובד. ויש אנשים שפוסחים על השלב הזה. זאת אומרת, הם משכנעים את עצמם ומשכנעים על האחרים שמה שיש להם עובד, והם כל כך כל כך משוכנעים בזה, זה, בוא נגיד, בעולם סטארט-אפים ששנינו מכירים מאוד מאוד מקרוב, עולם הסטארט-אפים מלא מלא באנשים שהם משוכנעים, שיש להם משהו מצוין, ושום מציאות לא תשכנע אותם אחרת, ואם יש להם, אם יש להם מזל ביש, הם מצליחים גם לשכנע כמה משקיעים שישקיעו במיזם שלהם, וזה עניין של זמן שהם יגלו שאין בזה הדבר אמיתי. היום הגישה שלי בכלל לעסקים, בין אם זה עסקים טכנולוגיים, שאני גם מתעסק הרבה בצד של טכנולוגיה, וגם גם עסקים קטנים, וכל עסק שהוא, זה קודם בוא תוכיח שיש לך משהו שעובד. משהו שעובד זה לא רק שאתה מצליח למכור אותו, אלא שמישהו משתמש בו ורואה תוצאות, ורואה תוצאות משמעותיות. זאת אומרת, הרבה אנשים יכולים לקרוא לעצמם בהרבה שמות ולתת לעצמם הרבה הרבה תארים, אבל השאלה זה באמת להסתכל, אם אני מסתכל על מה שאני עושה, לשאול את עצמי האם זה עובד, הדרך שלי לדעת שזה עובד, זה לא שלמדתי והלכתי והשקעתי כסף ומה הזמן שלי בשביל ללמוד וכולי, זה אפילו לא שהשגתי לקוחות, יכול להיות שאני יכול להצליח מאוד להשיג לקוחות, אבל בצד שלי אם אני רואה, חלק מהלקוחות שלי מיישמים את הדברים ורואים בעצמם תוצאות, אני יכול להגיד מה שיש לי ביד עובד, ואני חושב שזה שלב מאוד מאוד חשוב. שלב שני, שוב, בכל עסק זה שלב של לפתח קהל,
וזה שלב של להפיץ הרבה הרבה ידע והרבה הרבה תוכן, ולשתף. היום בעולם של מדיה חברתית, אני יכול להגיד שרק בתקופה האחרונה אני אפילו עושה דברים חדשים ונכנס יותר ויותר לעולם הזה. היום זה נדבך מאוד מאוד משמעותי, גם לעסקים שמוכרים B2C וגם לעסקים שמוכרים B2B. בסופו של דבר, אפילו אם אנחנו מוכרים לעסק, אותו מנכ״ל, אותו סמנכ״ל, אותו לקוח עסקי שלנו, הוא בבוקר עם הקפה שלו לוקח את פייסבוק ועובר על הפיד, זה מה שהוא עושה, אני יכול להגיד לך את זה, אוקיי? המעטים הם אלה שלא, או אינסטגרם, או טוויטר, או מה שזה לא יהיה. ואני מאוד מאוד מאמין בלעשות עבודה יסודית של לאסוף קהל, זה אפילו לא לקוחות או לידים, זה פשוט קהל, וזה אומר מדיה חברתית, זה אומר להפיץ תוכן, זה אומר לפתח רשימות תפוצה, לפתח הפצה, לפתח קהל שעוקב מה שאתה עושה, באמת במקצועיות גבוהה וכישרון גדול, ובהרבה שימוש בשיתופי פעולה, שזה דבר נפלא. בעצם זה למשוך אנשים שיהיו קהל גדול. אחר כך, השלב הבא זה שלב שקוראים לו שיווק. שלב שקוראים לו שיווק זה מתוך הקהל הזה, ושיווק זה עולם ומלואו, היינו יכולים שעות לדבר על זה, זה לא המקום, אבל יש על זה הרבה הרבה ידע. ובאמת לא חסר ידע בשיווק, אבל בגדול זה לגרום לקהל הזה להרים את היד ולהגיד מעניין אותי, ובסוף יש שלב של לפתח גם מנגנונים של מכירה. בסופו של דבר, זאת אומרת, מי שכבר הרים את היד ואומר מעניין אותי, אז יש לי הזדמנות כבר לבלות איתו יותר זמן, ובסוף להעביר אותו איזשהו דרך של שכנוע, בין אם זה בהרצאה או במילה כתובה או בפגישה או מה שזה לא יהיה. אבל בגדול, אם אני חושב על הצלחה באופן כללי, אני רואה את אותה סכמה, זה לראות שיש לך משהו שעובד ביד, ולפתח קהל סביב הנושא הזה, או סביבך כבן אדם, אם אתה בן אדם שמוכר את השירותים של עצמו, זה לפתח מערכות שיווקיות שגורמות לאנשים להגיד, כן, מעניין אותי ללכת איתך עוד כמה צעדים קדימה, ולפתח יכולת מחירתית. הדבר הזה באמת, הוא דורש ידע, הוא דורש כלים, הוא דורש לתרגל את זה, ואם אני מחבר את זה למה שאמרתי בהתחלה, אם יש לי איזו מטרה מאוד מאוד גדולה, אני אקח, וזה הכלי עבודה, נגיד שלנו כבעלי עסק, אחר כך כמובן יש כלים ניהוליים, ומי שרוצה צוות מגדיל את זה כצוות, וכמובן אנחנו צריכים לתת שירות מעולה, אפשר להגיד הוא בבעל עסקים, זה לא מספיק כמה דקות האלה, אבל בגדול אני מסתכל על זה בצורה הזאת, שזה הדברים באמת, הידע הבסיסי שאני צריך, ואני לא צריך המון ממנו, אני לא צריך להיות מומחה גדול למחירה, מומחה גדול לשיווק, אני צריך כמה דברים טובים שעובדים אצלי, ופשוט לעשות אותם לאורך זמן, ולאורך זמן זה לא שבוע-שבועיים, זה לא שבוע-שבועיים, זה גם לא חודש-חודשיים, ופה נכנס העניין של התמדה, כאן אנשים נופלים. זה היה המוטו שלך, להתמיד, אבל אביעד עמית שואל, ובדיוק אתה עונה לו על השאלה הזאת, אם אנחנו עצמאים והכל תלוי בנו, וכולנו רוצים להצליח, איך יכול להיות שהרוב לא מצליחים? ואנחנו יודעים שבסטארט-אפים, בעסקים קטנים, אחוז מאוד גבוה לא שורד. לא שורד אפילו את השנה הראשונה. מה זה לא שורד? מה זה לא שורד? זה שנסגר עסק, זה לא נגמרו החיים. נסגר עסק. בארצות הברית יש גישה הרבה יותר, לדעתי, נכונה, הרבה יותר ליברלית לאנשים שבמרכאות נכשלו. על אותו בן אדם שנכשל, יש לו הרבה הרבה קרדיט. ובזה שהוא למד כמה שיעורים חשובים, והצלחה בעיניי זה היכולת לקום מהר, כי תשמע את זה מכל מי שעבר דברים והצליח בחיים, והוא אומר, ואחרים שמסתכלים על זה מהצד, חושבים אולי שזה קלישה, אבל זה לא קלישה, שהוא נכשל הרבה יותר פעמים מאשר הוא הצליח. כמות ההצלחות שלנו, אותם מצליחנים, כמות ההצלחות היא זעומה. זאת אומרת, אפשר להגיד, החיים שלנו מלאים בכישלונות, הם פשוט מלאים בכישלונות, אם היינו צריכים לעשות דבלת ניקוד, נכשל לעומת הצליח, אנחנו מוגדרים כישלון, כן? כי אנחנו נכשלים הרבה יותר, אבל זה הקונץ של לקום מהר, ולהגיד, זה שנכשלתי עכשיו, זה לא אומר שנכשלתי כבן אדם. עכשיו, למה בטווח הארוך, סליחה, עצרתי אותך תכף, אני אסיים רק את המשפט, למה בטווח הארוך אנחנו רואים מעט שמצליחים? כי מעט יודעים להתמיד, ומקבלים את הזעזוע הזה שזה לא עבד לי, ומספרים לעצמם שזה לא עבד בגלל איזה משהו שהוא מקולקל אצלם כבני אדם, אבל זה לא מקולקל אצלנו כבני אדם, אנחנו פשוט עושים טעויות,
כי אין שום סיבה שנעשה משהו בפעם הראשונה בול נכון, ומצד שני אנחנו גם מכונות מאוד חכמות שיודעות לתקן, ומי שמחליט שהוא עוצר, לומד מהטעות, ופעם הבאה עושה את זה יותר טוב, אז כן, הוא מצליח, רק שהרוב, סיבה שהרוב לא מצליחים, זה כי הם לא נשארים שם לטווח הרחוק. עצרתי אותך במשהו, דורון, אני... אני רציתי להגיד שם. דורון, תרגיש חופשי, לעצור אותי. הרוב האנשים המצליחים בחיים נכשלו יותר משהצליחו. אנחנו תמיד נותנים את הדוגמה הזאת של מייקל ג'ורדן, שעכשיו עשו עליו סדרה. נכון. הוא תמיד החטאתי יותר מאשר קלטתי, ואנשים לא קולטים את הדבר הזה, וכמה הוא משמעותי, וכל השאלה, אומר על זה תמיד אריה מליניאק, זה הזריקה הבאה לצהל, ולא ההחמצה שעכשיו הייתה. מעניין אותי, מה עשית בתקופת הקורונה? כי אני יודע שאתה כבר שנים מעביר יותר ויותר מהביזנס לאונליין, ואתה גם גר רחוק, אתה לא מגיע הרבה למרכז ופוגש אנשים בפייס טו פייס, ומה אתה ממליץ עכשיו לאנשים לעשות? כי באמת קרה פה משהו, אמיר. זה סוג של ריסטארט, התחלה חדשה, מה שהיה לא יחזור להיות, ויש פה קריאה לאנשים לעשות שינוי, להטמיע את העובדה שהיום יותר ויותר יקרה באונליין. אתה כבר ממש מיישם את זה בחיים שלך, אז אולי... כן, אני מיישם את זה בחיים שלי, גם לאחרונה ביליתי גם תקופה בלונדון, ובלי קורונה הייתי חייב, האנשים שרציתי להמשיך לעבוד איתם, הייתי חייב לפתוח סקייפ, כרגע זה זום, ונוכחתי לדעת, כמו שהרבה נוכחים היום, שאין הבדל בסופו של דבר, אין הבדל. אז קודם כל, זה, בוא נגיד ככה, אתה ואני, אנחנו בצד הכי קל של ה, נקרא לזה, מגפה, אם מסתכלים על עסקים, אנחנו לא אותו בעל אולם חתונות, שהפרנסה שלו זה שאנשים יבואו פיזית, ולא יהיו חתונות אונליין, לפחות לא, לא בצורה מסיבית, אני מאמין, ובהחלט יש אנשים שצריכים בצורה הרבה יותר קיצונית להמציא את עצמם מחדש, נקרא לזה ככה, וגם איתי מתייעצים הרבה, ולפעמים יש לי פתרונות מעולים, ולפעמים יש לי פתרונות חלקים, אבל אני אגיד את הדבר הבא. קודם כל, אונליין ואופליין, ככל שהזמן עובר, ועכשיו זה קיבל איזה מין בוסט כזה, הגבולות מאוד מאוד התשתשו. זאת אומרת, ברוב התחומים, בטח במוצרים פיזיים שמוכרים, בטח בשירותים שמקיימים, רוב השירותים ניתן להעביר חלק גדול מהם באונליין. ודבר שני, יש איזשהו הכרח, זאת אומרת, זה עניין של תקופה לדעתי לא ארוכה, שיש איזשהו הכרח שגם הדברים שהם אופליין יתחילו להופיע מחדש. והשאלה היא שאלה של, שבאמת מה אנחנו עושים תוך כדי, ואני חושב שמה שאנחנו עושים תוך כדי, זה גם לפתח מיומנויות חדשות, וגם לפתח עוד ידע, וגם לצבור יכולות שלא היו לנו, לא היו לנו לפני, וגם חלק מהדברים להעביר לאונליין, ומי שאין לו, פיזית לא יכול לקיים את העסקים שלו, אז בהחלט הוא יכול להשתמש בפלטפורמה של האונליין, בשביל להעביר הרבה הרבה ידע. אבל אני אגיד לך משהו אחר, דורון, שאני חושב שהוא יותר משמעותי. וזה חזרה לדבר שדיברנו עליו בהתחלה, של לשבת ולהסתכל רחוק מה אני רוצה. ואני, האנלוגיה שלי לדבר הזה, זה כמו סירה ששמים אותה בים, והיא נכנסת למעין סופה, מאוד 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 חזקה. עכשיו, אם יש איזשהו מגדלור במרחק שמאיר לנו, אז לא משנה איזה גלים יש, אנחנו תמיד יכולים להסתכל ולהכווין את הסירה שלנו מחדש. כשאנשים אין להם את המגדלור הזה, אז באמת איזשהו זעזוע כזה, כמו התקופה שאנחנו עוברים עכשיו, ואתה יודע מה? התקופה הזאת אנשים עוברים בחיים שלהם גם מסיבות אישיות. כל אחד יש לו תקופות בחיים, תקופות זיפט, שבשעה שאחרים לא חווים איזה משהו כוללני כמו שאנחנו חווים עכשיו, אז כל אחד חווה איזשהו מצב קשה אצלו בחיים, וגם נשאלת השאלה איך אני מתמודד עם, כולנו חווים את זה. אז בראייה שלי, ההסתכלות הרחוקה הזאת של מה אנחנו רוצים,
שיקרה בטווח הרחוק, זה בדיוק המגדלור הזה עם הזרקור שאליו אנחנו, ככה אנחנו לא נאבד את הדרך. אם אנחנו לא יודעים לאן אנחנו רוצים להגיע, אז, וזה נכון ביום יום, אז כל משב רוח, אפרופו השאלה שעלתה מקודם, למה אחרים לא מצליחים, או למה הרוב לא מצליחים, נגיד ככה, כי המון אנשים בנויים בצורה הזאת, שהם מין עלי נידף כזה, והם חושבים שכל דבר יכול להוציא אותם מהמסלול, ולפעמים מה שרוציא אותם מהמסלול, זה דווקא פתאום הזדמנות חדשה שמנצנצת, מישהו אומר, תשמע, יש פה הזדמנות נורא גדולה, ונלך ונעשה את זה, וגם היום, גם היום מוכרים לאנשים הזדמנות, בוא לאונליין, תעשה מלא מלא דברים באונליין. שאל את עצמך, רגע, האם זה מה שאני רוצה לעשות בעוד 5 שנים, אני רוצה שכל העולם שלי יהיה באונליין וכולי, או 10 שנים קדימה, אם אני אומר לעצמי לא, אז אני פותר את הבעיה שלי מקומית, אבל אני כבר עכשיו מכין לעצמי המון המון כלים כדי להתמודד יותר טוב עם הדבר שאני באמת רוצה להשיג. ואם אנחנו נורא מכוונים על משהו שאנחנו באמת רוצים להשיג, אז אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים בסערה, אבל אנחנו מבינים שכל הזמן יש לנו איזה מגדלור כזה שמסמן לנו את הדרך. ואני רואה בזה משהו מאוד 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 חשוב, מאוד מהותי. לגמרי. אמיר, בתקופה הזאת שאנשים שכירים מוצאים את עצמם בבית, ויש לנו כמיליון כאלה, וסיכוי שחצי מיליון לא יחזרו למעגל העבודה, הם מתחילים לשאול את עצמם, אולי מתאים לי או לא מתאים לי עכשיו להיות יזם. ואתה יזם בלב ובנשמה, הקמת עסק מצליח שנמכר במאות מיליונים, אתה מייצר עכשיו מיזם בתחום הלימודים, ויש לך עוד עסקים כמו המועדון, והשאלה שאני שואל אותך זה האם כל אחד יכול להיות יזם, ואם בן אדם יושב פה עכשיו ואומר אני צריך התחלה חדשה, אני צריך ריסטארט בקריירה שלי, מה אתה ממליץ לו לעשות בשלב הראשון? האם ללמוד, האם לשבת ובאמת להגדיר את לאן הוא רוצה להגיע, מה הרעיון שלו? תראה, יזם בהגדרה זה מישהו שהוא יוצר יש מאין. ואני לא חושב שהשאלה שהייתי ממליץ לבינם לשאול את עצמו, זה האם אני יכול או לא יכול, האם יש לי את זה או אין לי את זה. אני לא חושב שזאת שאלה שהיא מקדמת. שאלה שבעיניי מקדמת, היא חוזרת גם לאותו עיקרון בסיסי, אבל זה טוב שאנחנו חוזרים אולי לאותו עיקרון מזוויות שונות, אני חושב שזה מאוד מבהיר אותו. זאת שאלה בסיסית, האם יש משהו שאני כל כך רוצה אותו, כל כך רוצה אותו, שאני מוכן להקדיש את כל הזמן שלי בשבילו, כדי שהוא יתקיים, שאני מוכן להתמיד, שאני מוכן להיכשל שוב ושוב ושוב בשביל להגיע אליו, האם יש משהו כזה שאני כל כך רוצה להגיע אליו, שמכוון אותי קדימה. עכשיו, יש אנשים שזה איזשהו רעיון גדול, יש אנשים שזה מבחינתם לעשות כסף, ויש אנשים, אני אגיד לך, מבחינתי גם מישהו שהחלום שלו הגדול זה להיות מנכ״ל של חברה, והדרך שלו זה להיכנס בדרג הראשון ולטפס ולטפס ולבנות לעצמו קריירה, הוא בעיני יזם באותה מידה, הוא יוצר משהו שאחרים לא יוצרים, והוא שם לעצמו את המטרה הזאת, והוא יצעד בדרך למטרה הזאת, אז בעיניי זה אם יש משהו שאני מספיק רוצה בטווח הארוך ואני מוכן להתמיד ולחתוך סתירות לכי בדרך, וזה מספיק חשוב לי בשביל להגיע לדבר הזה. אני יכול להגיד לך שכן, הסטארט-אפ הראשון שקמתי שבאמת הצליח, הדרייב הגדול שלי היה פשוט ללמוד איזשהו סוג של תהליך ונורא נורא הדיק אותי. אני ידעתי כבר בתוך הדרך עצמה, אני ידעתי שהתחום שאני נמצא בו זה לא התחום שאני רוצה כל החיים להתעסק בו. היום במיזם אחר שאני מקים, אני יודע שזה תחום שאני כן כל החיים ירצה להתעסק בו, שזה נדיר לגלות, ולפעמים לוקח שנים רבות לגלות, וזה בסדר, וזה בסדר גמור. אז אני חושב שכן, מי שמסוגל להגיד לעצמו, יש לי מטרה 5 שנים מהיום, 10 שנים מהיום, ואני מוכן לעשות כל מה שצריך ברמת הידע לצבור, הדרך לעבור, לדחוף את עצמי קדימה, המפלות בדרך, בעיניי זה יזם, הוא יוזם משהו, יוצר יש מאין בחיים שלו, ולפעמים יש מאין ברמת גוגל, פייסבוק ואחרים, אוקיי? אבל, אז ככה אני רואה את זה. יש אנשים
שאין להם את הדבר הזה, והם אומרים, מבחינתי, היוזמה הכי גדולה זה, זה להביא פרנסה טובה הביתה, וליצור לעצמי ביטחון, אני לא רוצה לנהל אף אחד, אני, בוא נגיד את זה אחרת, אני רוצה לא לנהל אף אחד, וזה בסדר גמור, זה בסדר גמור, וגם זאת אומרת, לכל אחד, בלי שום שיפוטיות פה, אני חושב צריך להגיד לעצמו, מה הדבר הכי חשוב לי, ומה אני מוכן, במה אני מוכן להשקיע מעל ומעבר בשביל להשיג. ובמובן הזה אני יכול להגיד, כן, אם כל אחד יגיד לעצמו את הדברים האלה, אז אין מישהו שהוא יותר מוכשר לזה או פחות, יש מישהו שהוא יותר נחוש ויש מישהו פחות נחוש. התחום שלי זה לא אימון אגב, ואנשים שאני עובד איתם שמאוד מצליחים, הם מצליחים לא בגלל שאני הפכתי אותם לנחושים, הם הגיעו נחושים. אז אם מישהו מרגיש שיש לו אתגר בלהיות נחוש, או באתגר לחפש וכו', אז יש אנשים מעולם האימון ומעולם הטיפול שמצוידים הרבה יותר טוב ממני ולעזור בדברים האלה, אוקיי? אבל זאת הראייה שלי, אוקיי? כמו שאתה יודע, ביום רביעי אנחנו עושים אירוע גדול של עצמאות ואחדות עם 13 מנטורים שירצו, ואני יודע שאתה עשית הרבה דברים בשיתופי פעולה, אתה מאמין בשיתופי פעולה, איזה דברים עשית עד היום עם שותפים, ומה היתרון בלעשות דברים ביחד לעומת לבד? אתה רק סיפרת לי שהכנסת שותף לתוך מיזם אחד שלך, שאת המועדון עם שותפים, וזה ב-DNA שלך, תן לי את האני מאמין שלך על שיתופי פעולה, שותפויות, אחדות. כן, אני אתן, אני אולי יתקן, הלוואי שזה היה יותר ב-DNA שלי. אני בן אדם מאוד מאוד סוליסט, כמו הרבה יזמים שאני מכיר, אני בן אדם שחושב שיכול לפתור הכל לבד, זה חיסרון, אוקיי? אני יודע, אני יודע להכיר בחיסרון הזה מספיק, וגם לראות מתי אני חייב לשחרר, והרבה פעמים לעשות דברים לבד, זה הרבה פעמים משהו שמעכב אותנו, הדברים הכי גדולים שאני השגתי היה באמת בצוות עם עוד אנשים אחרים, גם המיזם הנוכחי, אני מאוד מאוד שמח שלא מזמן מצאתי שותף ראוי שיצטרף ויקח חלק משמעותי ממנו שעד היום היה אצלי, ואני חושב בכל הארבעה רבדים האלה שעליהם דיברתי מקודם בפיתוח של עסק, זה דברים שניתן לעשות בשותפויות. אז נגיד מוצר זה משהו שאפשר לפתח עם עוד אנשים, כמו שאני עושה עכשיו, וכמו שעשיתי גם בעולם של להעביר ידע, פיתחתי הרבה מוצרים של להעביר ידע ביחד עם עוד מישהו, שזה נהדר. זה באמת משדרג את היכולות משמעותיות. אתה בטח זוכר מג'נט אטווד, היא תמיד מדברת על כן, על ה-team, together everyone achieves miracles, משהו כזה, נכון? אז אני באמת, באמת מאמין שזה ככה, זה מכפיל כוח מאוד מאוד גדול, החל מהרמה של המוצר, המשך ברמה של למשוך קהלים, אם אנחנו ביחד עכשיו מדברים כל אחד לקהל שלו, אז יש אנשים שלא ראו אותי אף פעם, והנה הם רואים אותי פעם ראשונה, יש אנשים שלא ראו אותך אף פעם, ורואים אותך בפעם הראשונה, ושאף אחד לא יספר לעצמו שכולם מכירים אותו, זה ממש ממש לא נכון, ואם אנחנו מבינים שאנחנו רוצים להשיג קהל, אז בהחלט שיתוף פעולה זה הזדמנות נהדרת. מה היינו צריכים פה? כן, להרים מצלמה ולעלות בלייב, כל אחד מזמין את הקהל שלו, נגמר העניין. אוקיי? אם זה אחר כך לשווק ביחד, עולם השיתוף פעולה בשיווק, בזה שאני יכול להציע למישהו, בוא תציע את המוצרים שלי לקהל שלך, או לקחת מוצרים של מישהו אחר ולהציע אותם לקהל שלי, פתאום כולם נהנים מקהל יותר גדול, כולם נהנים מאמון שנצבר ונבנה לאורך שנים, ואנחנו יכולים להעביר אותו הלאה למישהו אחר עם מוצר או שירות מעולה, וגם מחירה, גם בצד של המחירה, ויש הרבה מחירות שהן תוצאה של צוות מחירות, ושיתוף פעולה במחירות, אני חושב שזה קו שעובר לכל אורך הדרך, אני חושב שכל מי שעושה משהו ושואל את עצמו, איך אני יכול לעשות את זה יותר טוב, או להגיע ליותר אנשים, על ידי זה שאני משתף פעולה עם מישהו, אני חושב שיש על עצמו טובה מאוד ומאוד גדולה, זה שוב, זה כל פעם תזכורת לעצמי דווקא לעשות את זה יותר ממה שאני עושה. איציק בריסקין כותב לנו שהוא מסכים להסתכל רחוק מה אנחנו רוצים, ואם כרגע אנחנו בהישרדות, אז לשאול את עצמנו, אם זה קורה בעוד זמן, מה, איך אני לא אהיה בהישרדות, לאן צריך להתקדם על מנת להיות במקום אחר במשבר הבא,
אוהב את הכנות, ואורלי פורט כותבת, מקשיבה לך בפעם הראשונה, אמיר, ואומרת תודה על השיתוף פעולה. באמת, דיברתי על האירוע הזה ביום רביעי, ואני מזמין את כל מי שנמצא פה איתנו, וכל מי שיקשיב לנו להצטרף, ואני אשים פה את הקישור כדי שתוכלו להצטרף. ואתה לאורך שנים עושה אירועים, היית מביא אנשים לים המלח, היית בא בתקופות מסוימות לבית ציוני אמריקה, הבאת את ג'נט אטווד לישראל, עשית כנסים מאוד מאוד גדולים בתחום של התפתחות אישית ולעזור לעסקים להצליח. זה דברים שאתה עוד מתכנן לעשות בזמן הקרוב, ומה אתה מציע לאנשים לעשות ביום העצמאות? לעשות מנגה, לראות טלוויזיה? תראה, קודם כל אני חושב שמה שאתה עושה ביום העצמאות זה נפלא, לאפשר לכל מי שרוצה להיחשף לכמות באמת כל כך יפה של אנשים, וכל אחד מביא המון המון אספקטים. אני משוכנע שנגיד לקבל את ראיית עולם אחת זה בסדר וזה יפה, ויש אנשים ששומעים את הדברים שאנחנו מדברים עליהם ומתחברים, פתאום יבוא מישהו אחר ויגיד משהו מזווית בכלל אחרת. ואני חושב, שוב, אם אני מסתכל על עצמאות באמת ביכולת שלנו להשיג תוצאות, אני חושב שמי שיעבור איתך ביחד את התהליך הזה ויפגוש עוד אנשים, מספיק שיקח לעצמו דבר אחד או שניים ויישם אותו בחיים שלו, וזה נזכר בענק, בטח יותר מהקלוריות שירוויח במנגל. אני בעד המנגל, בעד הקלוריות, אני לא נגד, יש גם את ערב יום העצמאות בשביל זה כמובן, אבל אני גם חושב שבאמת מזון למחשבה הוא חשוב לפחות באותה מידה, כנראה הרבה יותר, ואני באמת מאוד ממליץ, מי שיכול לפנות את הזמן, ומי שבאמת בסדר עדיפות גבוה שלו זה ההתפתחות שלו והסתכלות רחוק קדימה, אני חושב את ארגנת הקבוצה מרשימה מאוד באמת של אנשים, זה אחד הדברים שאתה עושה בצורה מופלאה בעיניי, לא רק אנשים בארץ, אנשים מכל העולם, וכמו שאנחנו עכשיו בדף שלך, בעצם זה קורה באותו מקום, נכון? אז אני באמת חושב שזאת הזדמנות, באמת אני חושב שזו הזדמנות. תודה, תודה אמיר. ואם אנחנו עכשיו מתוודעים אליך בפעם הראשונה, חלק מהקהל, ורוצה ללמוד יותר על מלא מוצרים שאתה יצרת, ועל המועדון הזה שעכשיו אתה יצרת, איך אנחנו יכולים לקבל יותר פרטים, ומה עושים כדי להתחבר אליך? אני חושב, שני מקומות שאפשר למצוא אותי הכי הרבה, זה העמוד העסקי שלי בפייסבוק, מי שעושה חיפוש אמיר ארדוף, יגיע מהר מאוד, והשני זה האתר שלי, שזה ארדוף.com, ARDOOF.com, גם יש שם הרבה הרבה חומרים בחינם, יש שם מידע על ביזנס אפ, שזה המועדון שאני עושה, זה בעצם קבוצה שנפגשת איתי ככה כמו שאנחנו מדברים פעם בשבוע, קבוצת פייסבוק פעילה, המון הדרכות חדשות שאני עושה כל הזמן, באמת הרבה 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 ידע עסקי, המון ידע יש באתר עצמו ובעמוד בפייסבוק. אני מאוד ממליץ להסתכל על הלייבים שעשיתי, אני כבר תקופה של כמה חודשים כל שבוע עולה ללייב של שעה, שזה ממש לייב תוכן, אנחנו כבר בעונה רביעית של הלייבים האלה, הם אחר כך עוברים לפורמט של פודקאסט, גם אפשר למצוא פודקאסט שלי שנקרא פודקאסט האסטרטגיה, מי שאוהב פודקאסטים יכול לחפש את זה, אז זה מה שעולה בלייב ובפודקאסט. אני חושב אפשר למצוא אותי מאוד בקלות, באתר, בעמוד העסקי, בלייבים, בפודקאסט ובתוך המועדון. וזה שווה, והכל הכל הכל אמיר יכול היה לעשות מלונדון, עושה מרמת הגולן, ומשתמש בכלים האלה של אונליין בצורה וירטואוזית, הוא גם לומד כל הזמן, ומביא לנו ולעצמו ולקהל הרבה חידושים מכל מה שקורה בעולם בתחום הזה של עסקים, ובתחום של שיווק, ובתחום של מכירה. אני זוכר כשהבאת את ווקר עם כל המשפחים שאנשים לא הכירו לפני כן, וכל הזמן השוק הזה מתחדש, וכל הזמן הכלים מתחדשים, ואתה משקיע הרבה בלמידה, למידה זה
הפאשן הגדול שלך. אז ראשית, תמיד אני אומר תודה לכל מי שיצטרף אלינו היום, ורוב האנשים יצטרפו אלינו כמובן אחרי השידור ויראו את זה ויפיקו ערך. אני אומר תודה לך, אמיר. תמיד כיף לשדר איתך ולהיות איתך פה. הצלחנו לדבר על בערך 20% ממה שרצינו, אבל זה מגבלת הזמן, ואנחנו נעשה את זה עוד פעם. 20-80, 20% החשובים. ותמיד יש טעם של עוד ותשוקה אמיתית, ואתה חבר אמיתי, ואני אומר לך תודה על הכל. דורון, תודה רבה, אני מאוד מאוד שמחתי על ההזדמנות, תודה. תודה גדולה. להתראות, ביי ביי. ביי ביי. שתפו את זה ותשתפו, תספרו לחברים שלכם על אמיר, זה ממש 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 כיף.